אורית הייתה חברה קרובה של מרינה, ואני מאוד שמחה שהיא הצליחה להגיע בין הנסיעות למרחקים. יש דברים יותר חשובים מהנסיעות שלי. ערב טוב, חנה לב, מר שרנסקי, אסתר, הנהלת העמותה, עיתונאיות המכובדות שאיתנו. עוני זה לא פשע. כן, עוני זה לא פשע. ואני חושבת שאם אנחנו מנסות לסכם את המאבק של מרינה בשינוי התודעה הציבורית, גם עם העמותה וגם בעבודה הנוספת שהיא עשתה בכנסת, המיקוד היה לשנות את הזווית, את זווית ההסתכלות ונקודת המבט. כי לצערנו הרב, אזרחים ואזרחיות בישראל משלמים מחיר מאוד כבד בגלל, או בעיקר בגלל, שאין להם את היכולת הכלכלית. והיעדר היכולת הכלכלית הפך להיות איזשהו טאג של פושעת, עבריינית, לא מסוגלת לגדל את הילדים שלך. והפשע הוא של מדינת ישראל. הפשע הוא של השרים, הפשע הוא של אלה שמרימים את היד ומקדמים חקיקה שפוגעת ומחלישה עוד יותר את אותן קבוצות מוחלשות. כולם יצאו בשמחה וססון על לרגל הצעת החוק 0% מע"מ. הצעת החוק הזו רק מעצימה את הפערים, ואולי מחזקת את האוכלוסיות המעמד הביניים, מאפשרת להם להגיע לבית בקלות יתירה באופן יחסי, אבל היא מעצימה את הפערים והיא מרחיקה את אלה שאין להם ואין להם עוד יותר מה... בסיס הכלכלי האיתן. ואני אומרת שאם היו משקיעים את כל אותם משאבים שמשקיעים בלהיאבק באותן נשים מוחלשות, ולצערנו הרב רוב הקורבנות של העוני הם נשים וילדים, היו משקיעים את כל המשאבים האלה בלסייע להם, לחזק אותן ולהושיט להם יד אמיתית להשתלב בתוך החברה והקהילה שבה הם חיים, לא היינו מגיעים למצב הזה שיש כאן ממש אינסנטיב להוציא את הילדים מתוך הבית כדי להוכיח שיש מערכת אחרת שעובדת. אז יש מערכת אחת שדורסת את אותן משפחות ויש מערכת אחרת שבאמת נהנית על חשבונם. את המאבק הזה אנחנו צריכות להמשיך. אני ממרחקים, אני מגויסת. זה ציר אחד, והציר השני זה באמת, אני מתחברת לדברים שאמר מר שרנסקי לפני שנה לגבי מפעל ההנצחה. גם במקום הזה אני אשמח מאוד לתת יד. בזמנו דיברת על איזשהו מקום שינציח את זכרה, חדר הנצחה, מועדון, מסגרת שתאפשר לקול הזה להמשיך להישמע בתוך כל הכאוס הזה שאנחנו מתמודדים איתו, שיהיה בית לקול של מרינה, שיהיה בית שבו נוכל להמשיך ולהשמיע את הקול הזה גם עבור ילדים, גם עבור נשים, גם עבור קשישים וחסרי ישע, גם עבור אלה שנפגעים מהמכות הקשות בכל מה שקשור לדיור. זה היה אחד הדגלים הנוספים של מרינה, הדיור הציבורי. שומעת את הקול שלה מהדהד בכל דיון כלכלי שכולם עמדו והתפארו בהישגים, הייתה קמה והייתה צועקת, ומה עם הדיור הציבורי? והדיור הציבורי זה בדיוק המענה לאותן שכבות מוחלשות, הן לא חלשות, הן מוחלשות, שאנחנו צריכים לדאוג להם. אז אמנם אני לא שם, אבל אני חוזרת ואומרת שאני כאן ומגויסת, ואני מקווה מאוד שנוכל להקים את הבית הזה, את החדר הזה, את המרחב הזה, שיהיה מרחב לפעילות ולהנצחה, אבל גם להמשיך את הדרך ואת המורשת שמרינה הנחילה לנו. ואחד הדברים שאני למדתי ממרינה זה להתמקד במטרה ולא להרפות. עשיתי את זה במאבק בסחר בנשים, כולם אמרו לי, זה לא מעניין אף אחד, ומרינה הייתה שם ואמרה, אורית, תמשיכי, תמשיכי ותקחי את זה הלאה. אז יש לנו עוד כמה משימות שלא סיימנו, אנחנו נמשיך. תודה.